אנחנו נמצאים היום כמעט בסוף השוברים. למה כמעט? מכיוון שהשוברים מסתיימים הם בשבת. אז כל הצומות של השוברים כבר מאחורינו. עכשיו כל האור של השוברים. מה זה האור של השוברים? אז האור זה שאתה אומר משפטים, זאת כבר. יצאנו ממצרים ו... האור של שוברים זה הסוף של פרשת שוברים שאומרת נעשה ונשמע. אנחנו בדרך כלל כולם בראש חושבים, נעשה ונשמע זה האמירה שנאמרת במעמד הר סיני, אז ממש לא. זה בסוף משפטים, שאדם כבר, הוא כבר בטבע, הוא מתפלל, אז בטבע הוא משתחווה. הוא אפילו לא חושב על זה, זה כזה, זה הוא. זה הוא עושה חסד בלי שהוא למד לעשות חסד. הוא עולה לארץ כי הוא עולה לארץ, הוא דתי, הוא לא דתי, הוא עולה לארץ. הוא עושה את הדברים הטובים מטבעו, מיני ווה. שזה נעשה ונשמע. וזה הגאולה, לא ילמדו איש את רעהו ואיש את אחיו לומר על דעת את השם, כולם ידעו אותי מקטנה ועד גדולה. זה השיא. אז זה אנחנו מתפעלים שבשבת הזאת נזכה התורה תהיה הטבע שלנו, הטבע האמיתי שלנו, שבפועל גם כן איתו נחיה ויהיה רצון במהרה בימינו אמן. אמן.